צלם! סי כבר, מה אתה מצלם? לא להסתכל על האיש, להמשיך. אני מצלם, אני מצלם. איזה כיף! למה לא עשיתי את זה כל החיים, תגיד לי? חיכית לי. ברור, הייתי פוגשת אותך אם הייתי יודעת בכלל. קדימה, ישר כל הזמן עד הגשר. אתה מצלם? אני מצלם, מצלם, מצלם. זאת עלייה, תמשיכי, חזק עם הפדלים. וברקס, ברקס ימני, ולהוריד רגל. כל הכבוד.